מעט רוצים להראות לכם את הקטע שאנחנו צילמנו כאן במהלך הטקס, את הקטע ההפגנתי של אחיו של גלעד שליט. עוד מעט. כן, כאן אנחנו יכולים לראות את להקת ההורה שרוקדת כאן, אבל אנחנו, כמו שאמרתי, רוצים להראות לכם את הקטע שלא ראיתם, כי מצלמות מרכז ההסברה החליטו להתעלם מהצד ההפגנתי. אחיו של גלעד שליט, יואל שליט וחברתו פרצו כאן לבמה. אתם יכולים לראות ממש במרכז, בזמן הדלקת המשואות, 12 המשואות שהודלקו כאן, הוא הניף את דגלים, ביבי העם החליט ערבות הדדית, ואני לא רוצה להיות אח שקול כמו אבא שלי, מוציאים אותו מכאן בכוח. התמונות האלה לא צומו, המצלמות התעלמו לחלוטין, ואנחנו יכולים לשמוע את הדברים שאמר יואל שליט אלינו מיד לאחר שפונו כאן ממרכז הרחבה. הנה. צועקים בשביל גלעד. גלעד לא יכול לצעוק, אני יכול לצעוק בשבילו, וזה מה שעשיתי עכשיו. ודווקא מעל הבמה הזאת, כי במה מרכזית, כי? שכמה שיותר אנשים ישמעו. יואל, איך הרגשת שפינו אותך ככה בכוח? לא ציפיתי, אבל בשביל גלעד אני אעשה הכל. אני רוצה שכמה שיותר אנשים ישמעו, הנה את הדברים האלה. שמעתם, אני מוכרח לומר שהוא עמד והניף את השלטים מולו, מול יושב ראש הכנסת, ראובן ריבלין, שכמה דקות לפניכן הזכיר את גלעד שליט ודיבר על הצורך לשחרר אותו ואת שאר נעדרי צה"ל ממלחמות ישראל, אבל אולי בגלל המבוכה, אולי בגלל המעמד, הוא אפילו לא ניגש אליהם. אתם יכולתם לראות רק קטע קטן מהפינוי שלהם בכוח, אבל תאמינו לי, אני כאן בעמדת השידור, ראיתי בעצם כמה עשרות רצו לכאן ופשוט שלפו אותם מתוך הבמה המרכזית, שבעצם, ואני אומר, זה מכעיס את כולנו, שהמצלמות אפילו לא נתנו לכך פומבי, כי בכל זאת עדיין אנחנו מדברים על אחיו של גלעד שליט, אחיו של גלעד שליט, שנדמה לי כשגלעד שליט יש כאן קונצנזוס לאומי, יכולתי לשמוע את מחיאות הכפיים של כולם, אבל המצלמות מהמחאה הזאת, המחאה הקטנה הזאת, תרצו חוקית, לא חוקית, פרובוקטיבית או לא פרובוקטיבית, הוא אחיו של גלעד שליט, שכאן ונפסה לומר את הדברים שלו בהפגנה הזאת של מצעד צהל הזה. הנה. השלטים שהם נשאו, ביבי העם החליט, ערבות הדדית תקיים, ואני לא רוצה להיות אח שקול כמו אבא שלי. כן, וזה הזמן עכשיו גם לחזור לטקס, כי כאן חגיגה גדולה. אלה תמונות שהייתם צריכים לראות במהלך השידור החי, ולא ראיתם. כן, ובנימה חגיגית זאת, עם זיקוקי הדינור, מגיע הטקס הזה לסיומו, אולי בגלל מה שהיה כאן, ולמרות מה שהיה כאן, תרשו לנו לקוות שבשנה הבאה, אולי בשבועות הקרובים, גלעד שליט יחזור סוף סוף הביתה, ושיהיה לנו יום עצמאות שמח. גבירותיי ורבותיי, אני שלומי אלדר כאן ממרכז השידור בהר הרצל, שיהיה לנו יום עצמאות שמח, חג שמח לכולנו.